בוקר טוב, היום יש לי זכות לארח את אלון מיטב גשם כבד. את אלון פגשתי במרחבי הרשת לפני כשנה. הייתי מאוד לחוצה מכל מה שהתחיל, מכל המצב שהיה בארץ, והרגשתי שמשהו לא תקין. אני לא האמנתי במגפה הזאת, בווירוס הזה. ואז היו מלא קבוצות של התארגנות לצאת לשטח, אוף גריד, ובאחד המקומות פגשתי את אלון עם רעיון מגניב, גשם כבד. אמרתי, וואו, משהו לא שגרתי קם פה. אז בוקר טוב לך, אלון. האם תוכל לספר לנו מה זה גשם כבד? על מה אנחנו מדברים פה? בוקר טוב, יולי. בשמחה רבה. גשם כבד זו בעצם אלטרנטיבה לתקשורת הסלולרית כפי שאנחנו מכירים אותה. זה פרויקט שהוא ככה בשלביו הראשונים, כבר אחרי מה שנקרא POC, הוכחת יכולת. אנחנו עכשיו בסיום של השקה של אתר ואיזשהו מערך מכרזים שדרכו כל אחד למעשה יוכל או לרכוש כחלק מקבוצה או לנהל קבוצת רכישה. וכבר לרכוש את המכשירים הבאים המשודרגים שלנו. גשם כבד זה בעצם מערכת שעובדת על פרוטוקול תקשורת שנקרא לורה. לורה זה פרוטוקול תקשורת שבגדול במקור שלו הקימו אותו בשביל ה-IoT, בשביל לתקשר בין המחשב למכונת כביסה ולמקרר וכל מיני צ'יפים של חקלאות ומזג אוויר וכל מיני כאלה דברים. ואנחנו לקחנו את זה והפכנו את זה מצ'יפים של ה-IoT לאינטרנט חינם. זאת אומרת, לקחנו את האפשרות לשלוח פקטות קטנות של מידע לטווח ארוך. זה בעצם מה שזה. לורה זה, זה לא בדיוק ראשי תיבות, זה יותר קיצור של long range, טווח ארוך. זה שולח פקטות קטנות של מידע, מקובצות של מידע לטווח ארוך על תדרים נמוכים. ולכן זה מאפשר לנו לשלוח את זה לטווח ארוך, בגלל שבפיזיקה לתדרים גבוהים יש אורך קצר, ולתדרים נמוכים יש אורך ארוך, ממש בדומה לגיטרה. אם אני רוצה לנגן תדר גבוה, אני אנגן את זה על יוקללי, או על איזשהו מיתר ניילון שהוא דק וקצר. אם אני ארצה לנגן תו שהוא נמוך יחסית, כן, תדר נמוך, אני אצטרך מיתר כמו של בס, שהוא מאוד עבה ומאוד ארוך. אז תדרים נמוכים הם ארוכים יותר, ולכן הם מאפשרים לנו לשלוח פקטות מקובצות לטווח יחסית מאוד ארוך. אז שוב, בגדול זה במקור היה בשביל ה-IoT, ואנחנו הפכנו את זה לאינטרנט חינם. עכשיו, לא המצאנו כלום למעשה, אנחנו לקחנו חומרה קיימת ותוכנה קיימת, והרבבנו אותם לכדי מוצר שהוא שמיש. אז עד עכשיו היינו שולחים רק טקסט, ובקבוצות בלבד. זאת אומרת, אפשר לעשות קבוצה של שניים, אבל אז הטווח מצטמצם לשניים, ואפשר לעשות קבוצה של 50, ואז הטווח גדל בהתאם לכמות האנשים בקבוצה. ועכשיו אנחנו מתקדמים לקראת שליחת אודיו, כלומר, שליחת הקלטות קוליות, ואולי אפילו גם שיחות, אבל אנחנו מדברים על שלב מתקדם יחסית. כרגע אנחנו עובדים על לשכלל את האפליקציה, ככה שהיא תוכל גם לשלוח הקלטות, ואז אפשר אפילו להשתמש במודם הקיים, במודול הקיים כיום, פשוט לשנות את האפליקציה, ונוכל לשלוח גם הקלטות קוליות קצרות, בדומה לוואטסאפ. אז זה בגדול ככה על הרשת עצמה, על איך זה עובד, והמטרה היא למעשה, כמו שאנחנו כותבים ואומרים שוב ושוב, המטרה היא לשחרר את התקשורת לחופשי. זאת אומרת, אנחנו לא רוצים להפוך להיות עוד סלקום או עוד פרטנר, אלא באמת למכור מכשירים בלבד, ולשחרר את הרשת חופשי באהבה רבה ובשמחה. אמנם בתור התחלה אז אנחנו לא נוכל לצפות בנטפליקס, ואנחנו גם לא נוכל לראות יוטיוב, אבל בתור התחלה גם טלפונים כשרים
בחינם זה התקדמות מאוד גדולה, וזה ישרת הרבה מאוד אנשים שמעוניינים להיות גם אוף גריד וגם לחסוך כספית. אנחנו מדברים מהחברה החרדית ועד ללקוחות מחול. כן, כל מי שרוצה הקלטות קוליות, בהמשך בעזרת השם, אני מאמין שנוכל גם להשתמש בזה כדי לשדר ווקל על איזשהו סוג של רשת בדומה לרדיו. הרי זה תדרים שמוגדרים כתדרי רדיו, ואין שום סיבה שלא נוכל בגדול, כן, אחרי שתעבורת הרשת תנוהל כמו שצריך, נוכל, כל אחד יוכל להקים לעצמו תחנת רדיו קטנה, לקחת אנטנת לורה, ולשדר עם הציוד החמוד שלו מהטבע, כן, להרים על איזשהו בלון הליום אנטנה לאוויר, לשבת בריינבו או בכל מקום שהוא לא נמצא בטבע הפורח, ולשדר את האמת שלו על גלי הלורה. נשמע מגניב. יש לי כבר שתי שאלות. דבר ראשון זה IOT, Internet of Things. זה מאוד מתקשר לי לדור 5, מה שאנחנו בעצם לא רוצים. האם זה לא אותו דבר? זה מתקשר לדור 5 במובן שאותם חבר'ה יוצרים, אותם חבר'ה בעצם כתבו ויצרו ומשווקים את הטכנולוגיה. אנחנו בעצם, מה שאנחנו עשינו, שוב, אני מדגיש, זה לא אנחנו עשינו, זה משהו שקיים ברחבי העולם בצורה כזו או אחרת. אנחנו הראשונים, worldwide, אנחנו הראשונים שעשינו מזה מוצר, שאמרנו, אוקיי, בואו נקדם את זה בתור רשת. אז בעצם בקטע הזה אנחנו סוג של חלוצים ישראלים, אבל כן, ה-IoT וה-5G הגיעו מאותו מקור, אבל לא על אותו תדר. זאת אומרת, 5G עובד על תדרים של ג'יגה הרץ, ואנחנו עובדים על מגה הרץ. שג'יגה זה מיליארדים, ומגה זה מיליונים. זאת אומרת, אנחנו עובדים על תדרים נמוכים בהרבה, ובעצימות שידור הרבה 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 יותר נמוכה. זאת אומרת, הפער בין ג'יגה לבין מגה הוא זה לא בדיוק אותו דבר, אבל כדי לסבר את האוזן, זה קצת כמו הפער בין סמארטפון לנוקיה ישן כזה, נוקיה 3100, כמו שהיה בתחילת שנות ה-2000, כן? אין מה להשוות בין הקרינה של הטלפון, של הסמארטפון, לבין קרינה של נוקיה 3100. כן, וחשוב לציין, אבל שגם הנוקיה 3100 זה הרבה יותר ממה שהמכשירים שלכם. בדיוק, ואפילו, נכון מאוד, ואפילו הנוקיה 3100 הוא הרבה הרבה יותר מהקרינה שמופקת מהמכשירים שלנו. תראי, כל שידור רדיו, כל שידור שהוא מפיק איזושהי סוג של קרינה, כן? זה חלק מה... אלה חוקי הפורמט. השאלה היא באיזה עצימות ועל איזה סוגי תדרים, כן? גם תדרים נמוכים יכולים לפגוע בעצימות שידור מאוד מאוד גבוהה, כן? אבל כיוון שהם תדרים נמוכים יותר, עובדים לאורך טווח ארוך יותר, כפי שהסברנו, תדרים נמוכים הם ארוכים יותר, אורך הגל של תדר נמוך הוא ארוך יותר, אז אנחנו נצטרך פחות עוצמה כדי לשדר ליותר מרחק. עכשיו, באופן כללי, כל הסיפור של הלורה, כפי שאנחנו משתמשים בו, זה לקחת את הארס של הנחש ולהפוך אותו לתרופה, כן? זה מין פרדוקס. החבר'ה הרעים לא יכלו להוציא את ה-IoT לפועל בלי לאפשר לו להיות גם סוג של אינטרנט חינם. זאת אומרת, אני לא מדבר עכשיו על ההצפנה, כן? כי מבחינת ההצפנה זה סיפור אחר לגמרי. אני מדבר כרגע על עצם השימוש ב-IoT במקום כצ'יפים של 5G ואינטרנט מהיר וכו' וכו', להפוך את זה לאינטרנט חינם בתדרים נמוכים. עצם הדבר הזה הוא סוג של פרדוקס, כי אני חושב שזה גם חלק מ... זה חלק מחוקי הבריאה, לדעתי. אתה לא יכול להוציא משהו רע בלי שיהיה בו מעט טוב. היושבים בכיפה, אלה ששולטים במערכת, במקרה הזה חברת סמטק שפיתחה את הפרוטוקול הזה שנקרא לורה, הם לא יכלו, יש אפילו איזושהי אמנה, דרך אגב, יש אמנה שנקראת אמנת לורה. זה בכלל מעניין. אבל אי אפשר להוציא משהו לעולם הזה שיש בו משהו שקשור לתקשורת, בלי שיהיה בזה גם משהו מהטוב של תקשורת.
זאת אומרת, אין רע בלי טוב, ואין טוב בלי רע. זה חלק מה... זה חלק מהפרדוקס של עץ החיים, כן? עץ החיים ועץ המוות צומחים ביחד. האין והיינג, השחור והלבן, המייסונים אוהבים להשתמש בסימבוליקה הזאת של שחור ולבן. זה חלק מהעניין, אלה חוקי הפורמט. יש יום ולילה, שחור ולבן, חם וקר, קיץ וחורף. אלה חוקי הפורמט. אז מה שאנחנו עשינו, זה אמרנו, בוא ניקח את הדבר הזה, ונוציא מזה, נוציא מזה את העוקץ. נהפוך את זה מתקשורת של צ'יפים בתדרים מאוד גבוהים, לאינטרנט חינם בתדרים נמוכים, שכל אחד בעצם יכול לקנות את זה אליו הביתה, ואי אפשר לעשות על זה רגולציה, בגלל שזה חלק מ-IoT, מבינה? אם זה היה משהו שהוא מיוחד, שהוא יוניק, אז היה אפשר להעלות על זה איזושהי רגולציה ולבטל את זה, או לתקוע על זה מקלות בגלגלים. בגלל שאנחנו לקחנו את זה דווקא מהערס של הנחש, אי אפשר לעצור את זה. מבינה? כי כדי לעצור ייבוא של חלקים כאלה לארץ, הם יצטרכו לעצור את כל הצ'יפים של ה-IoT, שמשמשים בכמעט כל דבר, מחקלאות ועד צבא, דרך כמעט כל דבר היום. יש בו את הצ'יפים של הארדואיניו וה... כן, ה-ESP האלה, בכל מיני ורסיות שונות. אז זה כל ה... זה כל ה... זה החלק המצחיק. דווקא העובדה שזה נכלל תחת המטריה של IoT וה-5G, מאפשר לנו להביא לארץ את החלקים האלה בבטחה ובאופן חוקי לחלוטין. שזה כאילו, זה אולי הדבר הכי מצחיק בכל הסיפור הזה. כי דווקא בחלק של הרגולציה ולייבא את זה לארץ, אנחנו צפינו קשיים, ועדיין אנחנו נצטרך לעשות את זה באופן מסוים, כן? לא דרכנו, אלא ישירות ללקוחות, כדי שזה יעבור באופן שקט וטוב. אבל עדיין, זה ש-IoT ו-5G נכללים תחת אותה מטריה, זה טוב ליהודים, מה שנקרא. אז ניסיתי להציע לכל מיני אנשים ושואלים אותי, בוא ניקח ווקי טוקי, יוצא יותר זול. מה אני עונה להם? תראי, גם הצבא, למה הצבא לא משתמש בלורה? אז התשובה, א' כל הוא כן משתמש, וב' ווקי טוקי עובד לטווח הרבה יותר קצר, לווקי טוקי אין טקסט, לווקי טוקי אין ביזור, זאת אומרת, את לא יכולה עכשיו... האמת שאני לא יודע, יכול להיות שיש ווקי טוקי שהם כן מאפשרים דיבור בקבוצה. אבל חוץ מזה, ווקי טוק זה לא חוקי, ממה. וואלה, את זה לא ידעתי. כן, זה לא חוקי. כדי לייבא ווקי טוקי שהוא לא משחק ילדים שיעבוד לחצי קילומטר קילומטר, אם את רוצה מכשירים שעובדים 20 ו-30 ו-40 קילומטר, צריך בשביל זה אישור, צריך בשביל זה להיות חובב רדיו. יש הגדרה בחוק שנקראת, שיש מין אגודה, אגודת חובבי הרדיו, רכשתי אפילו ספר שלהם, חשבתי לעשות את המבחנים שלהם כדי להקל מעליי בכל מיני עניינים. בינתיים עוד לא עשיתי את זה, אבל חובבי הרדיו אלה אנשים שמורשים מטעם משרד התקשורת לשדר עם ציוד של סתם אזרח, אם את תזמיני את זה, יכול להיות שזה ייצר במחס, יכול להיות שגם לא, אבל אם יתפסו אותך עם זה, זה עבירה על החוק לכל דבר ועניין. והם, אותם חובבי רדיו, מורשים לתקשר בתדרים מסוימים, גם כן לזמן מאוד מאוד קצר, ועם ציוד של סתם אזרח אסור. היופי בלורה ובתדר שאנחנו משתמשים בו, זה שהוא תדר ציבורי. הוא תדר ציבורי שמוגדר במשרד התקשורת כתדר שכל אזרח יכול להשתמש בו. כי יש תדרים מסוימים שהצבא משתמש בהם, אז אסור לך להשתמש בזה. אבל יש תדרים ציבוריים שהחוק מתיר לאזרחים להשתמש בזה. ולורה זה חוקי, זה מותר, כל אחד יכול לקנות, כל אחד יכול לרכוש את זה. ואפילו על זה, במכס, סיכוי סביר שאתה תצטרך לתת תעודת זהות או איזשהו משהו כדי שיאפשרו לזה לעבור. אבל למה לא ווקי טוקי? א', זה לא חוקי, ב', אין בזה טקסט, לא שאני יודע, למרות שיכול להיות שכבר יש משהו משוכלל עם טקסט, make sense, וג', זה לא מאפשר לנו את הוורסטיליות של לורה, כי לורה יכול לעבוד עם סמארטפון. בסמארטפון יש הרבה יותר אופציות, מבינה? בסמארטפון יש... זה הרבה יותר משוכלל מהווקי-טוקי. אבל כן, זאת שאלה טובה. למה לא ווקי-טוקי? זאת שאלה מצוינת.
כן. עכשיו, אם... אז אנחנו מגיעים לנקודה שבעצם כדי שנוכל באמת להתקשר עם הרבה יותר אנשים ולא רק עם חבר או חברה שיש ברשותם לא רע, אנחנו בעצם צריכים רשת הרבה יותר גדולה. זה גם מגדיל את המקיף יותר ומגיע ליותר אזורים. הבנתי נכון? כן, בהחלט. יש... זה הקטע עם תקשורת מבוזרת. תקשורת מבוזרת אומרת שבעצם כשברגע שיש לנו, שכל מכשיר שולח הודעות לכל עבר, הוא שולח הודעות לכל כיוון, קצת בדומה לאינטרנט, כן, לצורך העניין, המודם שלך בבית, יש לו כל מיני נתיבים של שידור, נקרא לזה. אז נניח שהמודם שלך שולח לאיזושהי מרכזייה או לאיזושהי אנטנה מרכזית, לאיזשהו מודם מרכזי של הספק שלך, כן, שמוציא אותך לרשת, אז בהנחה, ונגיד אחד המודמים לא עובדים, הנתב שלך מיד יחפץ את הדרך המהירה הבאה בתור, אוקיי? אז ככה אנחנו בעצם מצליחים לתקשר מכל מקום לכל מקום. כן, יש איזשהו מין, לא יודעים לקרוא לזה אלגוריתם, אבל סוג של מין מוח שמנהל באופן חכם את התעבורה של המידע ברשת. אז באופן לא בדיוק אותו דבר, אבל די דומה, התקשורת המבוזרת עובדת, אז נגיד שיש לנו קבוצה של 5 או 10 אנשים שנמצאים באותה קבוצה של לורה, אז כל מכשיר שולח לכולם את כל ההודעות, וזה עובר בדרך המהירה ביותר. זאת אומרת, אם אנחנו נמצאים קרוב, כולם יקבלו את זה בבת אחת. אם אנחנו נמצאים עכשיו רחוק, אז הוא ישתמש בכולם כדי לשלוח את ההודעה ממקום למקום. כך שלמעשה אנחנו יכולים לתקשר באמצעות אנשים אחרים שנמצאים בקבוצה כדי להגיע מהקרוב ביותר לרחוק ביותר. עכשיו זה ברור לי. אוקיי. בעצם נראה לי שמובן לחלוטין מיצינו את כל העניין של הלורה. עוד משהו שרציתי לדבר איתך עליו, הזכרת עניין של תחנת רדיו שהולכת לקום. כן, היא כבר קמה. למעשה, אתמול הרצנו את הפיילוט של השידור בעצם, כדי לבדוק שאנחנו משדרים גם את המוזיקה וגם את המיקרופון של השדרן, ואפשר למקסס ביניהם. אז ברוך השם, קמה לתחנת רדיו אינטרנטית חדשה, שנקראת רדיו חנה. אפשר למצוא אותנו בכתובת רדיו חנה, COIL. אני אפילו יקריא לך את הכתובת המדויקת, רדיו חנה, כמו שזה נשמע, RADIOHANA, כמו שזה נשמע, רדיו חנה, במקום ח' אתם קוראים H, רדיו חנה נקודה co.il. בתחנה הזו, כרגע יש מוזיקה ברצף, החל מתחילת השבוע הקרוב, יהיה כל ערב תוכניות מכל מיני סוגים שונים. יש את התוכנית שלי ששידרתי שנתיים ב-106 FM בכל הכינרת, מי שמכיר את פלחוד למדבב, אז הפלחוד חוזרים ביג טיים כל יום ראשון בין 9 ל-11. יום שני, באותן שעות, יהיה לנו את אודי אריאל, הבן של מאיר אריאל, מוזיקאי מוכשר ואושייה פרדס חנאית מוכרת ואהובה מאוד, שידבר איתנו קצת על פרשת שבוע, קצת על בוב דילן, קצת על כל מיני דברים מעניינים, ויארח כל מיני מוזיקאים באולפן. יהיה לנו את דניאל גבריאל פרדס, שהוא גם אח יקר ומוזיקאי מאוד מוכשר, שידבר על שבילי ארץ ישראל ועל מעיינות מגניבים שאפשר לבקר בהם. יהיה לנו עוד שדרניות והרבה הרבה מוזיקה. כרגע, אם אתם תרשמו בדק דק גו, או באיזה דפדפן אלטרנטיבי שאתם לא משתמשים בו, או בגוגל לצורך העניין, רדיו חנה COIL, ותיכנסו ותלחצו על הנגן, אתם תשמעו מוזיקה ברצף, מכל מיני סוגים שונים, ישראלי, לועזי, בלוז, סיקסטיז, רוק אנד רול, כל מיני דברים מגניבים. וכן, זה סוג של הגשמת חלום, כאילו, לעבור מתוכנית אחת בשבוע, לנהל תחנת רדיו משלנו בעצם, זה כיף גדול. אבל זאת תהיה תחנה שהיא רק אינטרנטית? אם אנחנו... כן. אוקיי. זאת אומרת, אם אין חשמל ואין אינטרנט, אין רדיו.
כרגע כן, בעתיד, בעזרת השם, כשאני אבין איך אנחנו יכולים להשתמש בלורה כדי לשדר באופן רציף, אז בהחלט, אני ארים פה אנטנת לורה מעל הבית, וזה ישדר גם הלורה. בעזרת השם, בהחלט, בהחלט. תראי, אם אני, כן, עוד חזון למועד, אבל אם אני ככה מפנטז, אז הייתי מפנטז על תדר אמיתי משלנו, על תדר רדיו אמיתי, ועל לרכוש תדר ממשרד התקשורת ולקבל איזה אישור. הסיכויים לזה קטנים כרגע, למרות שאני מוכן להיות מופתע. כן, אני מאמין שבתוך המערכת בין, כן, בין המלך לפיון, יש שם כל מיני סוסים וצריכים שמסמפטים את, את הצד הנקרא לזה חופשי של בני האדם. ואני רוצה להאמין שאנחנו כן נוכל אולי מתישהו לקבל תדר משלנו, למרות שהתכנים שאני משדר בתוכנית האישית שלי הם סופר פרובוקטיביים ומאוד מאוד מעצבנים את אלו שרוצים לדכא אותנו ולהשאיר אותנו תחת שליטה. כרגע זה, אתה מדבר על הערוץ של פלחוד, שזה ב-106. כן, לא, לא, הפלחוד, פלחוד למדבב, זו תוכנית שהייתי משדר על 106. כרגע אנחנו נשדר את זה ברדיו חנה, כל יום ראשון בין 9-11. רוב התכנים של רדיו חנה ינו בין מוזיקלי, פילוסופיה, אלטרנטיבי, לבריאות ודברים כאלה. אני חושב שאני אהיה אולי הכי חצוף, וכאילו אני אייצג את ה... את, ה, את התחום של ה, מה שנקרא קונספירציה, ו, ואמת מסתרת, ומאגיה, וסאצ'רה וסאצ'רה. וזהו, ואם אני צריך לפנטז, אני מפנטז על תדר רדיו אמיתי משלנו, ולשדר על גלי האתר, או אפילו יותר טוב מזה, גם על גלי האתר, וגם על גלי הלורה, כדי שכל המשתמשים שלנו יוכלו להקשיב לנו. מה זה גלי האתר? תרחיב לנו, למי שלא יודע. אתר, הכוונה לגלי רדיו. זאת אומרת, כשאנשים מתכוונים לגלי האתר, הם מתכוונים לרדיו. שאלה טובה, למה קוראים לזה אתר? אני חושב, כיוון שאולי בעצם פעם היו, שוב, מה זה פעם? לפי טענתנו זה עדיין קיים כיום, כן? אבל החומר שמאפשר תעבורה של גלים במרחב נקרא אתר. כן, זו איזושהי תיאוריה שלדעתי היא עדיין נכונה, אבל לפי הפיזיקה הרשמית, כן, היא ירדה מהמדפים, מה שנקרא. יכול להיות שאני לא מדייק פה עד הסוף, אבל בעצם מה שזה אומר שיש איזשהו חומר שנמצא במרחב, שנקרא אתר, שהוא מה שמאפשר תעבורה של גלים. ובאופן הזה למעשה, טסלה הצליח, לפחות לפי הסיפורים, לשדר חשמל כמו וי-פיי. זאת אומרת, כמו שהיום יש לנו אנטנה שקולטת וי-פיי, אז טסלה הצליח לשדר ככה חשמל. זאת אומרת, במקום לחבר מכשיר לטקה, כן, במקום לחבר טקה לשקע, היית פשוט מרים אנטנה, והיא הייתה קולטת לך מהאוויר חשמל. אז לכן אומרים לשדר על גלי האתר, כיוון שהאתר הוא בעצם מה שמאפשר לנו לשדר, ולקבל כל סוג של תקשורת בעצם. אני למעשה גם נתקלתי במידע שזה היה קיים עד 1800, וכל הערים הטרטריה, הערים הקדומות היו בנויים ככה, שכל השפיצים על הגגות, זה בעצם היה אנטנות. אנטנות, נכון מאוד, אני גם שמעתי משהו כזה. ובעצם טסלה לא המציא את זה, הוא המציא את זה מחדש, הוא גילה את זה מחדש. הוא פשוט שימר. הוא שימר טכנולוגיות קיימות, יש גם, יש כאילו, מה זה כאלו שטוענים? יש אחד מהערוצים ביוטיוב דיבר על זה שטסלה עושה רושם כמי שלמעשה הגיע, היה בעצם נצר למשפחות טרטריות, ומשם בעצם הגיע הידע שלו, הגיע הרבה מהידע שלו, הגיע משם בעצם. כנראה. לא נדע כנראה, עד שלא נגיע לצד השני של ה... The Veil. נכון. טוב, היה מאוד מאוד מעניין, ואני אשמח שזה יגיע לכמה שיותר אנשים. תודה רבה לך, אלון, ומתראים.
מקווה שנעשה עוד איזה שיחה, מתישהו עם העדכונים או משהו. בהחלט. תודה רבה רבה לך, יולי. תודה רבה לך, אלון. ביי ביי. אני מאוד מקווה שאהבתם את הרעיון הזה, וכדי שאוכל להמשיך ולהביא תכנים מהסוג הזה, ולחשוף דמנויות ואפשרויות למציאות אחרת, לחיים אחרים, אני צריכה שתשתפו את הסרטון הזה, בכל דרך אפשרית. תודה. אני מנחה ומלווה תהליכי טרנספורמציה, התפתחות אישית ושחרור מטראומה, וניתן למצוא אותי כמעט בכל דרך אפשרית, אם זה טלגרם, מסנג'ר, וואטסאפ, והמספר טלפון שלי הוא 0584-311-048. תודה רבה.